בבניין למעלה. הייתי עכשיו בדירה. Look at this, the fucking rocket is still here. דקה זה צחוק. פעם ראשונה בעיניים שלי ראיתי איך ניצלתי. יו, נפל פה מחוץ לבית שלי. וואו, איזה נפילה. לא להתקרב. לגג. אומייגאד. רסיס ברוטשילד, היא באמא שלי. שיו, תראו מה קרה לרכבים. איזה סצנה. איזה סצנה. תראה בני זונות מה הם שולחים עלינו. חושילים. כן. כל זה נופל. הנה איזה התרגשות עלי ישראל, וואי פורים שמח. אתה יודע מה, אחי, דור רגע. בני זונות כמה משגרים. בוא, תראה כיפת ברזל, אורי. עם טיל במודיעין עילית. תגיד תפסתי ראשון.